אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, פרשת ואתחנן, פרשה שהיא למעשה כואבת, כואב לשמוע על ענק שבענקים, על הגדול שבכולם, זכרו תורת משה עבדי, התורה נקראת על שמו, אדם שמסר והערה למוות נפשו בשבילנו ואמר לקדוש ברוך הוא, מכני נא מספרך. ועליו נגזר לו להיכנס לארץ ישראל, ועומד ומתפלל 515 תפילות. מתפלל 515 תפילות. ובסוף לא נענה. עם כל 515, עם כל זה שזה תפילה של משה רבנו, ולא נענה. למה? כי הקדוש ברוך הוא נשבע. ברוך הוא נשבע, שהוא לא יעבור יותר לארץ ישראל. בזה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. אבל תראו, עם כל זה הוא לא נמנע מלהתפלל. הוא יודע שהשם נשבע, אבל הוא לא נמנע מלהתפלל. כמה אנחנו צריכים להרבות בתפילות, ולהאמין בתפילה, ולדעת שאפילו משה רבנו שידע וראה בעיניו, לא כמונו שאנחנו באמונה, הוא ראה בעיניו את השמיים סגורים והכל נעול, והוא לא הפסיק להתפלל 515 תפילות, לא אחת ולא שתיים. תראו את האנשים, אתה אומר להם, אתה מתפלל, אומר על הדברים האלה שאתה צריך, כן, התפללתי הרבה. מה זה הרבה שלו? פעמיים. שלוש, הוא קורא לזה הרבה. מי מאיתנו התפלל? אם תספור את כל התפילות שפעלת בחיים שלך, לא תגיע ל-515. איפה? תראו מה זה עבד השם אמיתי. אנחנו צריכים ללמוד כמה תפילה היא גדולה, וכמה צריכים להעתיר בתפילה. פרט על הגאולה, עכשיו היינו תשעה באב, כל אחד צריך להתעורר. איפה? איפה הגאולה שלנו? אנחנו רוצים גאולה כאן ועכשיו. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וטובעים ומתחננים ומתפללים. ודאי שאם אנחנו נתפלל מעומק הלב, ונעשה את כל שביכולתנו באמת לתקן את דרכנו וגם להתפלל, ודאי שבעזרת השם נדבח בקרוב, וקרוב ישמע כל שופרו של משיח, אמן כן יהי רצון.